החלפת מסנן תמי 4 פרימו. אנא, הסירו את המכסה הדקורטיבי. לחצו על לחצן הפוש, ובו זמנית משכו את המסנן כלפי מעלה בעזרת סרט השליפה. כעת, הסירו את עטיפת המסנן החדש, והכניסו אותו פנימה עד שתשמעו נקישה. להפעלה ראשונית של המסנן, הניחו סיר בנפח 5 ליטרים. לחצו על לחצן המים הקרים, ועזרימו מים במשך 2 דקות. כדי לאפס את מונה המסנן, היכנסו לתפריט בלחיצה על לחצן האוקיי. דפדפו להחלפת מסנן או נורה, באמצעות לחצני הדפדוף, ואשרו בלחיצה על לחצן האוקיי. שימו לב שהמילה מסנן מסומנת, ואשרו בלחיצה על לחצן האוקיי. לחזרה לתפריט הראשי, לחצו על לחצן הבק. המתינו 10 דקות. עבר הזמן? לחצו על לחצן המים הקרים עד ליציאת מים. לסיום, לא לשכוח להחזיר את המכסה הדקורטיבי. תענו!